אנחנו מוכנים בסדר, אני... אני אוהבת את המיקרופון, אבל זה טוב.
Beauty, beauty, beauty killer. אני מודעת לכולם. כן, בטח. למה שלחת? לא הספקתי להעלות את זה, זה כתבה פרצים של איזה 700 מגה. אני אשלח לכם הכל, אני כל יום אני אעשה בערב. תודה רבה לכם. יום ראשון שלי. כן? רציתי להגיד שזה משהו משהו. באמת? יפה נהנית? מקום ראשון. ויקטורי. ראשון. אמן, אמן. לא נכון, יניב. כן.